מיני חבר'ה שואלים אותי, מה הסיפור עם גוסט? מה פתאום חשמלי ומי זה רן אשכנזי? אז אמרתי, אני אפילו אצלם איזה סרטון קצר כי חבל על המקלדת, אז קצת בזווית שונה. סך הכל אופניים חשמליים נותנים לי המון אפשרויות אימון. מי שאוהב טכניקה, אפשר לעלות ולרדת המון המון את אותו סינגל ולהתאמן המון, זה נהדר. מי שלא רוכב כל יום, יכול רגע. מי שלא רוכב כל יום, יכול בכיף, לרכב עם החבר'ה, לעשות רכיבות ארוכות. אני לא יודע אם אתם שומעים אותי או לא. וגוסט נותנים 27.5 אחורי, 29 קדמי, זה דריסה, אבל המון זריזות בפניות. זווית 65.5, מאוד אגרסיבית, נותנת לי המון בקפיצות וירידות טכניות. זה נהדר. לא צריך להשתולל, מבחינת תקציב. הנה זה בא. סך הכל, מי שלא מכיר את רן אשכנזי, כדאי שיכיר. גבוהן, נשמה, שעושה את הדברים בשביל הכיף, נהנה לעזור. אני מאוד נהנה לעבוד איתו, כיף לי. זהו, רן, מתגעגע אליך, נתראה במרכז. ביי.